צחי, אביעד, שלום. היי צחי. היי. לוקי. חמוד. מה קורה דודולה? אל צלם שבת. Hey man, England need to win man. She need to win. עם הבנות? כל הזמן עם הבנות? Hi Alex. How are you? Very good, thank you. Yes. What about Julie? I'm fine. Yes. אביעד, תעשה משהו מצחיק, יאללה. אני מפנה אותך אליו. הנה כל החבר'ה, כולם יושבים, התחילה המחצית השנייה. הנה גודל. יוסי, מה המצב יוסי? איזה חמוד יוסי. הנה, אז עכשיו גם רואים אותך, אתה רואה? הנה מיכו, תגיד משהו לאומה. אני מישראל, אני לא אוהב שמצלמים אותי, תפסיקו. צחי, תעשה משהו מצחיק. בסדר, בלי צילום. טוב, תעשה שיגור טיל. נו? בלי צילום, בלי צילום. זה הנה, אחרי זה... אביעד, תעשה שיגור טיל. רגע, בוא טיל נגד טיל. רגע, יאללה. טיל נגד טיל האמצעים, 3, 4. אתה השיאף ואני החץ. לא, ההפך. לא! אתה לא מסכים. אתה נראה לי יותר מעניין. למה לי? סיכוי. אתה נותן הכל להיות, זאת אומרת. 3, 4 זה. אז רגע, אז אני אהיה גם שיאף גם חץ? אתה יכול? סבבה. הביטחון הישראלית, כיצד תתמודד עם השיאף? 3. השיאף האיראני מתרומם בנאומו, מערכת המקם של חץ ירוק, מזהה את הטיל, וטיל החץ מתרומם. 3, 2, 1. החץ מזהה את המטרה, בתוך שניות אחדות זה סופו של השיאף. מתי, דקה 88, מתי. 2 דקות נשארו לי. דקה 88. צלם את הדקה, צלם. איזה גוף יפה. טוב! זה לא יהיה גם. נו, שם! יאללה, עוד דקה. לא להרבה זמן. מה אתה חוגג תיקו? המשחק הזה היה אמור להיות בשבת, ואז היינו מנצחים. הרי הכל בגלל החרדים, הם הרי אלוקות. יאללה, קבע הזמן. תודה על כרגע אביעד ביקש מאלכס תודה שאתה מאמין שהוא באמת מדבר. שאירנה תעלה ותעשה מופע. שנייה, הוא שואל אותה. באמת? כן, שואל אותה. הוא שואל אותה אם היא מוכנה לבוא ולעשות מופע. כמו שאתם רואים, יש פה חבר'ה חרמניים במיוחד. אולי קיימית! היא לא מסכימה, הוא שאל